טוב חברים, אז ברוכים הבאים לתוכנית. אז אנחנו פותחים עם שיר שביצעתי, קאבר לשיר של מאיר בנאי. אז זהו, שיר, אני, ביצוע שלי לשיר של מאיר בנאי, אנחנו פותחים את השידור. אני חי ועובד כמו כולם, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. לא מבין מה קורה וחושב, שומע את מה שבלב, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת יחד אל האור. יחד, זה הזמן ביחד, ואיתכם ביחד לאור. יחד, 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 יחד. שהדרך תהיה לי קשה, ורואה עתיד וחושב תמיד, חושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה, ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל אם לא נבהל, ונראה תודה רוזליה! טוב חברים, זה היה הביצוע שלי לשיר של מאיר בנאי. אני אוהבת את השיר הזה. תודה רבה לרוסליה המהממת, איזה כיף. אז אתם מוזמנים להצטרף לשידור, חבר'ה, אם בא לכם, אם לא, אתם יכולים לראות את השידור החוזר, שתפו, תאיגו, אז אנחנו כאן ברדיו החברתי הראשון, הרדיו החדש, שזהו, זה קורה, הרדיו החברתי, הכוח בידיים של האזרחים. ואני מזמינה אתכם להוריד את האפליקציה של הרדיו החברתי הראשון לנייד שלכם, גם לאנדרואיד וגם לאייפון, שם תוכלו להאזין לנו 24 שעות, לקבל עדכונים, לצפות בלוח השידור, דורים הוא בתוכניות החוזרות. איזה כיף, איזה כיף, דו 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 דו. דשליין, בר ודורון, איזה כיף. יו, איזה חבודים אתם. הם יהיו בתוכנית אחריי, הם ממש מדליקים. יש פה גם מוזיקאי, גם מעצבת פנים. אז אני פה, ככה, אני ואתם, אז נעים מאוד, אני גלי חי. אני לא יודעת אם אתם מכירים אותי או לא. אתם בטח מכירים את אחי שנמצא בבית האח הגדול, החברים, שי חי, ואני ממליצה לכם לשלוח אס-אמסים בשבוע הקרוב. ממליצה בחום, ככה להביא אותו לגמר, הוא כזה חמוד, הוא חתיך, והוא משהו, הוא מדליק.
ועכשיו אני אחזור קצת לעצמי, גלי חי, נעים מאוד, מוזיקאית, זמרת, וככה אני אשמח להכיר אתכם יותר גם. אז אני רוצה להשמיע היום שירים שלי וגם לספר קצת על עצמי ולהקריא לכם סיפורים מאוד מאוד מעניינים. אז החיים, כמו שאתם יודעים, גם טוב, גם רע, גם סבבה, גם פחות. אז אני בשנים האחרונות ככה התחלתי לגלות כל מיני ספרים מעניינים. גם ספרים של אושו, גם ספרים כמו כוחו של הרגע הזה, ועוד כל מיני ספרים שפתחו אותי לרעיונות חדשים ומעניינים. אז אני רוצה לשים לכם עוד שיר, ואחר כך ככה אולי אני אשמיע לכם סיפור מעניין שקראתי, והייתי שמחה לספר לכם אותו גם. אז השיר הבא, גם שיר שלי, השיר נקרא בין שבילי החצר, שיר שהתחיל בכלל כבלדה, אבל הפך מאוד לשיר סקה רגעי. אחרי שפגשתי את המעבד המוזיקלי, אז וואלה, הוא הציע לי רעיון אחר לגמרי ממה שחשבתי, ודווקא נדלקתי על העניין, והלכנו על זה. למרות שאתמול שמעתי את המקורי, את השיר בלדה פסנתר, וממש אהבתי, אמרתי, יואו, מה זה, זה שיר אחר לגמרי, איזה יופי. אז אולי במשך התוכנית אני אשמיע לכם את הגרסה הקודמת של השיר הזה. אז בואו נלך לגרסה היותר חדשה. בין שבילי החצר. איזה כיף לעשות מה שבא לי בתוכנית. זה כיף להיות לבד פה איתכם, רק אני ואתם והמוזיקה והסיפורים. בין שני עצים זה המקום שלי, בין שני עצים רק אתה ואני יושבים מדברים בנוף פסטורלי. איזה כיף שאיתך כבר לא רע לי. שמש גדולה שממלאת את ליבי, ריח אביב של פריחה מחודשת ממלאת ליבי, ואתה כאן איתי. בית שבילי החצר בדרכי אל ביתך, לא מחפשת מקום אחר, כמו ירח שיקור שמסתובב סביבה.
איתך לא מחפשת מקום אחר. כמו ירח שיקור שמסתובב סביב האור, סרט רז שלא עובר. זורק אל רות ישנה, אתה מחייך ואומר כמו אבא מסיפור אחר. אבא ממקום אחר. הפי די די די, קיצור, אז מה זה שונה להגיש לבד תוכנית? להגיש לבד תוכנית זה לא אותו דבר. פתאום אין אורח, אין את הלחץ הזה של אורח, אורחת, ופתאום אני פה, ומאוד מרגש, מאוד מרגש. אז הייתי רוצה ככה לספר לכם סיפור מעניין. בכלל, בחיים האלה אנחנו מתחילים לגזגז, לבדוק מה... מה באמת חשוב לי בחיים האלה? מה? כסף, כוח, תהילה, האם זה פשטות, ערכים רוחניים, פילוסופיות, מה באמת חשוב? מה יותר חשוב ממה? מה? לאן ללכת? לאיזה כיוון? מה? האם הרדיפה אחרי הכסף זה באמת ממלא אותי? וכולנו, זה דור כזה שדן בעניינים האלה, בשאלות האלה, זה דור שדן בנושאים האלה הרבה יותר מהדורות שקדמו לנו. נגיד, ההורים שלי לא כל כך התעסקו בעניינים של רומו של עולם. אנחנו פה באים ועם ילדים, חיים, הולכים לעבודה, מרוויחים כסף. וזהו, אין יותר מדי. כל הדורות הקודמים לא התעסקו בעניינים האלה. האם חשוב כל כך לרדוף אחרי הכסף, האם זה מה שמביא לי אושר? האם החיפוש הזה רוחני או מי אני? אז אני רוצה לקרוא לכם סיפור מהספר של אושו. יש לו כל מיני ספרים. האמת שאושו הוא דמות מאוד מעניינת שאני מוצאת לאחרונה, בשנים האחרונות. הוא פילוסוף שמקרב אותנו אל החילוניות באופן מובהק. תוך כדי שהוא מקרב אותנו לתוך עצמנו, תשובות הן בתוך עצמנו, הוא מאוד מעניין אותי. הוא חלק מהאנשים שהם מאוד מעניינים אותי בתקופה האחרונה. אז יש את הספר הזה שנקרא בגרות. מהי בגרות? האחריות שבלהיות עצמך. אז האם בגרות זה באמת להתבגר, להתחתן, להביא ילדים, לבנות בית, או שבגרות היא באמת לגלות את עצמך ולהבין בתוך עצמך כל מיני דברים מסוימים. שהופכים אותך לבוגר, ובעצם בוגר יכול להיות גם מישהו בן 21 שעוד לא התבגר בכלל. אז סיפור מאוד מעניין, אתם מוזמנים להקשיב ולשתף כמובן או להגיב. אז אושו אומר, הבגרות שאני מדבר עליה לא תעשה אותך לסלע, היא תעשה אותך כל כך פגיע, כורח, כה פשוט. אז הסיפור מתחיל בכך שגנב נכנס לביקטתו של מיסטיקן. היה זה ליל ירח מלא, והוא נכנס לשם בטעות. אחרת, מה אפשר למצוא בביתו של מיסטיקן? והגנב חיפש ונדהם לגלות שאין שם דבר. פתאום ראה האדם מתקרב עם נר בידו. האיש שאל, מה אתה מחפש בחשיכה? למה לא הערת אותי? ישנתי ליד דלת הכניסה, והייתי יכול להראות לך את כל הבית. הוא נראה אדם כה פשוט ותם, כאילו אינו יכול להעלות על דעתו שאדם כלשהו הוא גנב. למול הפשטות והתום האלה, אמר הגנב, אולי אתה לא יודע שאני גנב. המיסטיקן אמר, זה לא משנה, כל אחד צריך להיות משהו. הנקודה היא שאני חי בבית הזה כבר 30 שנה, ולא מצאתי דבר. בוא נחפש יחד. אם נמצא משהו, נוכל להיות שותפים. בכוחות עצמי לא מצאתי בבית הזה שום דבר. הוא ריק לגמרי.
הגנב נבהל במקצת. האיש נראה מוזר. או שהוא משוגע או ש... מי יודע מה הסיפור שלו? הוא רצה להימלט, וחוץ מזה הוא הביא איתו דברים שגנב משני בתים אחרים והשאיר אותם בחוץ. למיסטיקן הייתה רק סמיכה אחת. זה היה כל רכושו עלי אדמות. וזה היה לילה קר. הוא אמר לגנב, אל תלך כך, אל תעליב אותי, לא אוכל לסלוח לעצמי. שאדם מסכן בא לביתי באמצע הלילה ונאלץ ללכת בידיים ריקות. קח את השמיכה הזאת, היא תחמם אותך. ובחוץ, כל כך קר, אני בתוך הבית, כך, כאן חם יותר. הוא כיסה את הגנב בשמיכה והגנב חש שהוא יוצא מדעתו. הוא אמר, מה אתה עושה? אני גנב! המיסטיקן אמר, זה לא משנה, בעולם הזה כל אחד חייב להיות מישהו, משהו. אתה אולי גונב, זה לא משנה, מקצוע הוא מקצוע. רק עשה את זה היטב, עם כל ברכתי, עשה את זה באופן מושלם. אל תתפס, אחרת תסתבך בצרות. הגנב אמר, אתה אדם מוזר, אתה עירום, אין לך דבר. המיסטיקן אמר, אל תדאג, אני בא איתך. אני בא איתך. רק השמיכה החזיקה אותי בבית הזה. בלעדיה, אין כאן כלום. ואת השמיכה נתתי לך. אני בא איתך, נחיה ביחד. אני רואה שיש לך דברים רבים. זאת שותפות טובה. אני נתתי לך את כל מה שהיה לי, שמיכה. כן, אתה יכול לתת לי קצת גם, זה נראה לי סביר. הגנב לא האמין למשמע אוזניו. הוא רצה רק להימלט מהמקום ומהאיש הזה. הוא אמר, לא, לא, אני לא יכול לקחת אותך איתי. יש לי אישה, יש לי ילדים, והשכנים שלי, מה הם יאמרו אם אביא לביתי אדם עירום? המיסטיקן אמר, בסדר, אני לא רוצה לגרום לך מבוכה, אתה יכול ללכת. אני אשאר כאן בבית. כשהגנב היה בדרכו החוצה, קרא המיסטיקן, היי, בוא הנה, הגנב, גנב, בוא הנה. הגנב לא שמע מימיו קול חזק שכזה. הקול חתך את האוויר כמו סכין. הוא נאלץ לחזור. המיסטיקן אומר לו, תלמד את דרך האדיבות. נתתי לך שמיכה ואפילו לא הודית לי. אז דבר ראשון, תודה לי. זה יעזור לך מאוד. שנית, כשנכנסת, פתחת את הדלת. סגור אותה בצדך. אתה לא רואה שהלילה קר? ואחרי שנתתי לך את השמיכה, אני ארום בלי כסות. זה בסדר שאתה גנב, אבל בכל הנוגע לנימוסים, אני אדם קשה. אני לא יכול לשאת התנהגות כזאת. תגיד תודה. הגנב נאלץ לומר, תודה לך, אדוני. ואחר כך סגר את הדלת וברח. הוא לא האמין למה שקרה. הוא לא היה מסוגל לישון כל אותו הלילה. שוב ושוב הוא נזכר. מימיו לא שמע קול חזק כזה, בעל עוצמה כזאת. והאיש היה חסר קול. למחרת, בירר וגילה שהאיש הזה הוא לא סתם איש, הוא נזיר, מורה רוחני גדול. הוא לא היה גאה בעצמו, כן? הוא ראה כמה מכוער היה מצדו לפרוץ לביתו של האיש העני. הוא היה חסר כל, אך מורה רוחני גדול. הגנב אמר, את זה אני יכול להבין בעצמי, הוא אדם מוזר מאוד. כל חיי באתי במגע עם אנשים מסוגים שונים, מהעניים, עד העשירים מכל, אך מעולם לא... כשאני רק נזכר בו, רד עובר בכל גופי. כשהוא קרא לי לחזור, לא יכולתי לברוח. הייתי חופשי לגמרי לברוח, אבל יכולתי לקחת את חפציי ולהימלט מהמקום, אך לא יכולתי. משהו בקולו מגנט אותי לשם ואילץ אותי לחזור. כעבור כמה חודשים נתפס אותו גנב, ובמשפטו שאל אותו השופט, אתה יכול לנקוב בשמו של מישהו בסביבה הזאת שמכיר אותך? הוא אמר, כן, אדם אחד מכיר אותי. ונקב בשמו של הנזיר המיסטיקן. השופט אמר, די בכך, קראו לנזיר. לעדותו יש משקל רב משל 10,000 איש. מה שהוא יאמר עליך יספיק כדי לחרוץ את דינך. השופט שאל את הנזיר, אתה מכיר את האיש הזה? הוא אמר, מכיר אותו, אנחנו שותפים, הוא ידיד שלי. אפילו ביקר אצלי פעם באמצע הלילה. היה קר כל כך שנתתי לו את השמיכה שלי. הוא משתמש בה. כמו שאתה רואה, השמיכה הזאת ידועה בכל הארץ. כל אחד יודע שהיא שלי. השופט אמר, הוא ידידך והוא גונב. הנזיר אמר,
חס וחלילה, הוא לא יכול לגנוב, הוא אדם כה אבירי ונאצל, וכשנתתי לו את השמיכה, הוא אמר, תודה לך, אדוני. כשהוא יצא מביתי, הוא סגר בשקט את הדלת. הוא אדם אדיב ומנומס, אדם טוב. השופט אמר, אם כך אתה אומר, כל עדויותיהם של אלה שאמרו שהוא גנב, בטלות ומבוטלות. הוא חופשי ללכת. הנזיר יצא החוצה והגנב יצא אחריו. הנזיר שאל, מה אתה עושה? מדוע אתה בא איתי? אוי, סליחה. סליחה. הנזיר שאל, מה אתה עושה? מדוע אתה בא איתי? הגנב אמר, עכשיו לא אוכל לעזוב אותך. קראת לי ידידך, קראת לי שותפך. איש לא חלק לי מעולם כבוד כזה. אתה האדם הראשון שאמר עליי שאני אבירי ונאצל, שאני אדם טוב. אני רוצה להתאבק באפר רגליך וללמוד להיות כמוך. מניין רכשת בגרות כזאת? כוח, עוצמה, יכולת לראות את הדברים בצורה שונה כל כך. גלית קשי, תודה. המיסטיקן אמר, אתה יודע כמה רע הרגשתי באותו לילה, אתה הלכת והיה כל כך קר לי בלי השמיכה, שלא יכולתי לישון. ישבתי ליד החלון וצפיתי בירח המלא, ואז כתבתי שיר. השיר הוא, תשמע איך הוא הולך. לו הייתי עשיר, הייתי נותן את הירח המושלם הזה למסכן ההוא שבא בחשיכה לחפש משהו בביתו של אני מרוד. הייתי כותף את הירח בשבילו לו היה לאל ידי, אבל אני עצמי דל ואביון. אראה לך את השיר, בוא איתי. באותו לילה בכיתי וחשבתי על כך שגנבים צריכים ללמוד כמה דברים. לפחות עליהם להודיע יום או יומיים מראש, לפני שהם באים לאדם כמוני, שנוכל לארגן משהו, שלא ישוב וכלעומת שבאו בידיים ריקות, וטוב שזכרת אותי בבית המשפט. כי האנשים האלו מסוכנים, הם היו עלולים לנהוג בך ביד קשה. באותו לילה הצעתי לך לבוא איתך, ולהיות שותפך, אבל אתה סירבת. עכשיו אתה רוצה לבוא איתי? אין בעיה, אתה יכול לבוא. מה שיש לי יחלוק איתך, אבל זה לא חומרי, זה משהו בלתי נראה. הגנב אמר, את זה אני מרגיש, זה משהו בלתי נראה, אבל אתה הצלת את חיי ועכשיו חיי הם שלך, עשה בהם כרצונך. אני פשוט בזבזתי אותם לריק עד כה, כשאני רואה אותך, כשאני מביט בעיניך, הדבר אחד בטוח, שאתה יכול לשנות אותי מן היסוד. התאהבתי מאז אותו לילה לבלי תקנה. בגרות היא בעיניי תופעה רוחנית. אז מהי בגרות בעיניכם, חבר'ה? מהי בגרות? האם בגרות זה באמת להתחתן, להביא ילדים, לגדול בגיל? או בגרות זה לרכוש ערכים מסוימים, תודעות מסוימות, להיכנס פנימה, להבין דברים שלא ידעתי קודם, להכיר את עצמי יותר? האם זו בגרות? להכיר את עצמי יותר? כנראה שכן. אז כנראה שזו היא הבגרות. אולי אני אשמיע שיר עכשיו ככה אחרי סיפור כל כך ארוך, ואיזה סיפור יכול להתאים עם... איזה שיר, סליחה, אולי אני אשמיע שיר. אולי נלך על ילד איש. מה אתם אומרים? איזה שיר בא לי להשמיע לכם עכשיו? בואו נלך על ילד איש. לא, עזרא פאונד. עזרא פאונד מאלבום שלי ושל ישראל בר כוכב, אלבום משותף, מילים שלו, אני הלחנתי ומבצעת, אחד השירים שאני יותר אוהבת. שיר בונורי. ילד איש, זה מדובר על הבגרות הזאת. השיר הזה מדבר דווקא על אחד שלא בדיוק התבגר. איש מחליק למיטתו, בלי לקמת את הסדין. כן. ענב וצנוע מכדי לחיות. איש ואישה בתנועות שנאה, מן השנאה העומדת בחדר, אפשר לפסל ילד.
מין ענב וצנוע מכדי לחיות. אז אנחנו נעבור לשיר הבא, עזרא פאונד. אני התלבטתי בין שני השירים, אבל יאללה, עזרא פאונד, גם מתוך האלבום שלי עם ישראל בר כוכב. גם הוא מדבר על דמות שהיא ספק התבגרה, ספק לא. עזרא פאונד יושב בקורסה בחזית, עיני הפרש שלו הוא גולה. זה הצד היותר קברטי שלי. על כיסאו מאחור תמונת איש צעיר לא ברורה. עזרא פאונד ממתין שמישהו ייקח אותו מכאן. באפוני עיניו פחד מרוקן. הוא מבין שאין שום אפשרות לזכות מחדש או להפקיע מרות. הנפש ממריאה אבל הגוף מכוח הכבידה שוקע. הנפש מחגבי הגוף ניסית, ניסית, מתנסית כשליבו פוקע. עזרא פאונד יושב בקורסה בחזית, עיני הפרש שלו הנפש ממריאה. אז עזרא פאונד, עזרא פאונד. אז כן, העיסוק הזה גם של המשורר וגם שלנו וגם של עזרא פאונד. מי הוא צעיר? מי הוא באמת בוגר? אז עוד עניינים שברומו של עולם, שימו לב גבירותיי ורבותיי. אז בהתאם למה שהתחלנו לדבר, האם הכסף זה הדבר הכי חשוב בחיים? אז כן, אנשים צוברים כסף, והכסף הופך להיות הכבלים שלהם. אנשים משיגים יוקרה, והיוקרה הופכת לכבלים שלהם. נדמה שכל העבר של האנושות היה תהליך ארוך של יצירת כבלים טובים יותר, משופרים, אבל אפילו אם השלשלאות עשויות מזהב, אלה עדיין שלשלאות. חופש מבחוץ הוא רק דרכו של הפוליטיקאי לרמות בהתמדה את האנושות כולה. חופש? הוא עניינך האישי. זה סובייקטיבי לגמרי. אם השלחת את כל הזבל של העבר ואת כל המאוויים והשאיפות לעתיד, בזה הרגע אתה חופשי, כמו ציפור במעופה. כל השמיים שלך, אולי אפילו השמיים אינם הגבול. אז אני רוצה לספר לכם עוד סיפור שדווקא מקרב, קרוב אלינו, כי מדובר גם פה על רבנים, אבל שימו את זה במרכאות כפולות. אז תקשיבו לסיפור הבא. שמעתי על שלושה רבנים. הם דיברו על בתי הכנסת שלהם. הרב הראשון אמר, בית הכנסת שלי הוא המתקדם ביותר, כי אצלי, כשאני נושא דרשה, מותר לאנשים לאשן, לרחל, לשוחח ביניהם. נתתי להם חופש מלא. שני הרבנים האחרים צחקו. השני אמר, לזה אתה קורא קדמה? בוא לבית הכנסת שלי ותראה. אני נתתי לבני דתי חופש לשתות משקאות חריפים, וכשהם שטועים, הם צועקים, הם רבים, אבל אני ממשיך בדרשתי. זהו חופש אמיתי. בבתי הכנסת, גברים ונשים לא מורשים לשבת ביחד. מחיצה מפרידה בין עזרת גברים לעזרת נשים. הרב השני הוסיף ואמר, אצלי בבית הכנסת הוסרה המחיצה. נשים וגברים יושבים יחד. אני לא מתערב, אפילו אם זאת לא אשתך שיושבת לצדך. אפילו אוהבים מורשים לשבת יחד ולבטא את אהבתם בכל מיני צורות, חיבוקים, נשיקות, ואני ממשיך בדרשתי כאילו כלום לא קרה.
נכנסנו לעידן החופש. הרב השלישי אמר, שניכם שוטים גמורים, עליכם לבוא פעם לבית הכנסת שלי. אני תליתי לפני בית הכנסת שלט שאומר שבחגים ומועדים בית הכנסת יישאר סגור. זה חופש אמיתי. למה לבזבז את זמנם של האנשים? לפחות בימי חגים, שיבלו ויהנו מכל ההנאות שעומדות לרשותם. אבל זה עדיין לא חופש אמיתי. הם עדיין יהודים. כל עוד לא השלת מעליך את יהדותך, או את הינדויותך, או את ג'ייניותך, או את מוסלמיותך, או כל עוד אתה לא נקי לגמרי מן העבר, ואינך נשלט על ידי המתים, או הולך שבי אחר עתיד שאינו נתון לניבוי, אתה לא חופשי, לא, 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 לא. חופש הוא כאן ועכשיו, לא אתמול ולא מחר, אלא ברגע הזה ממש. אז מהו חופש? ספרו של אושו, כן? אז מחזיר אותי אחורה לימים שעבדתי קצת עם נתן זהבי בתוכנית שלו. אז הוא כתב שיר שאני הלחנתי ואני מבצעת אותו גם. בוא נראה אם זה פה. נה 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 נה. איפה זה ואיפה זה? הנה זה והנה זה. אז בוא נשים אותו. והשיר הזה מדבר על כך, זה שיר קברט, תיאטרלי משהו, שמדבר באמת על, על החופש מכבלים, מדתות. שאנשי הדתות בעצם הם אלה שהביאו לעולם את כל המגבלות, האיסורים, ובעצם מתחילים להרוס אותו, להילחם עליו, לראות בנשק, לכבוש, הכל בשם הדת. אז בעצם אנחנו לא שמנו לב, אבל הדתות הפכו להיות הכבלים שלנו. אז השיר הבא מדבר על זה, אנחנו רגע נשים אותו. סוף העולם, קברט שכתב נתן זהבי ואני הלחנתי ומבצעת, הוקלט באולפן של אלון קפלן, בעיבוד שלו. אלוהים בפנטאוס, במגדלי השמיים, זקן ועצוב כבר עושה מכנסיים, נמאס לו לראות את הצון המגיל, לאות מחאה על אפו שם עגיל, במשקפת ענק הוא רואה את העולם, משפיל את עיניו כן הוא בוש ונחלם. אלוהים הזקן כבר לא מה שהיה, ונמאס לו מכל מה שפעם ברא. יאי, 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 את התפילות שעולות הוא מנפנף בידו, תחינות ומחילות הוא מוחק בזקנו. בימי החגים כשהרעש נורא, הוא סוגר את החלון ומרביץ נחירה. אוי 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 נחירה של קדוש היא אסון לא פשוטי, היה מתרומם נהרות גועשים, המונים נסחפים טובים ומתים, אבל זה לא מזיז שערה לאלוהים. הוא צורק למלאך, תשטוף על יכלות
הצבועים תשמיט אדם ובעלי החיים תמחק יערות ותפיל הערים תייבש נערות תעלים הימים תנקה יקום וחסד כולם נמאסתי לשלוט בעולם מחורבן נמאסתי לשלוט בעולם מחורבן כך נמחק העולם וזה רק בינתיים אולי יתעורר אלוהים עוד שנה עוד שנתיים אם יהיה לו עצוב והרגיש שימום הוא ירים את ידיו ויבנה לו אז את השיר הזה אתם יכולים לשמוע בתוכנית של נתן זהבי, 103 FM, לא שאני עושה פרסומת, אבל כן, לתוכנית שלו כן, בגלל, גם בגלל שתוכנית טובה, וגם בגלל שהשירים שלי מתנגנים שם. אז זה אחד השירים סוף העולם, שאת המילים כתב נתן זהבי, ואני איתם לחן ושרה אותו. ועוד שיר, בשיר הבא שאני הולכת לנגן לכם, לשיר לכם, לנגן לכם. ככה מתקשר לזמן הקרוב שהוא זמן הבחירות וכל מפלגה ככה רוצה להראות כמה היא באמת טובה כמה הם באמת שווים בוא נגיד התחרות היא למי יש יותר גדול אבל בגדול אף אחד לא באמת מספיק ראוי שנאמין לו כי הם בכל זאת פוליטיקאים לא שאני מלכלכת כן אבל עדיין יש לנו כאן פוליטיקאים, איך אפשר להאמין לפוליטיקאים? הרי הם כל שנייה משנים את דעתם. והשיר הבא, שגם הוא מתנגן בתוכניתו של נתן זהבי, והרבה פעמים פותח את השידור, גם כתבתי אותו, לחנתי אותו, ואני עושה שם את הקולות. נקרא ננה מדינה. זה שיר סתירה, כל מה שקורה היום בעולם הפוליטיקה. רגע, אבל איפה השיר? אני לא מוצאת אותו, רק רגע. הנה הוא. חברים, שימו לב איך אני שמה את השיר. בואו נראה. שיר סתירה. ננה מדינה שעלינו משתינה לא נעים להודות לא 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 היא עושה בושות בעולם החדשות מה נשאר לעשות אולי נפגין עכשיו איפה איפה מול ראש הממשלה לא איפה איפה הוא עכשיו הוא בחופשה ננה מדינה שעלינו משתינה לא נעים להודות לא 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 גם חי החטוף לא מזיז לה את הגוף מה נשאר לעשות אולי נפגין עכשיו איפה איפה משרד הממשלה לא איפה איפה הם עכשיו הם בשביטה נה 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 ננה מדינה שעלינו משתינה לא נעים להודות לא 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 היא עושה בושות בעולם בחדשות מה נשאר לעשות אולי נפגין עכשיו איפה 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 שלום, הגעתי למשרדי הממשלה סגור פה, סגור פה מה סגור? אבל אמור להיות פתוח סגור, לכי שלום אז זה היה ננה מדינה, אתם יכולים למצוא אותו ביוטיוב, וגם בתוכנית שנתן זהבי, בכל מקרה, כן, פוליטיקאים, נו באמת, איך אפשר לסמוך עליכם, שאתם ככה לא נמצאים במשרד אפילו כדי לטפל בעניינים של המדינה. אתם בדיוק במסעדה הזאת ובמסעדה הזאת. חמודים, אי אפשר לסמוך עליהם. אבל צריך לבחור בכם וזאת בעייתיות, לא? טוב. אז מה בא לי עוד לעשות איתכם היום? וואי, אין לי עוד הרבה זמן, אז מה בא לי שיר? בא לי לקרוא לכם ככה עוד איזה משהו מעניין.
הקטע הזה שאהבה, מה אתם אומרים על אהבה? האם אם אני אוהבת מישהו, אני באותו רגע גם שונאת אותו? כאילו, אני מזמנת כבר, כאילו, איכשהו, בזה שאני כבר אוהבת מישהו, אז אני כבר ישר שונאת אותו? זה אומר, נגיד סוסן, אתם מכירים את סוסן? מדובר פה על הספר סין סינג מינג, ספר הלא חלום, שיחות על תפיסת עולמו של סוסן. סוסן הוא פילוסוף, גם, שמגיע מהמזרח, ואושו מדבר עליו בעצם, מביא אותו כהשראה שניתן לדבר עליה. אז סוסן אומר, אתה אוהב אדם מסוים, לעולם אינך רואה ששנאה חבויה בתוך האהבה שלך. היא קיימת. אם אתה אוהב זאת או לא, אין זו השאלה. כל אימת שאתה אוהב, השנאה נמצאת שם. הקוטב הנגדי, כי האהבה אינה יכולה להתקיים בלא השנאה. אין זו שאלה של העדפה שלך, זה פשוט כך. אהבה אינה יכולה להתקיים בלא שנאה, אתה אוהב אדם ואת אותו אדם אתה שונא. אבל המיינד, המוח, כן, יכול לראות רק דבר אחד. כשהמיינד רואה אהבה, הוא מפסיק לראות את השנאה. כשהשנאה עולה, המיינד נדבק לשנאה, אין הוא רואה עוד את האהבה. ואם ברצונך לעבור אל מעבר למיינד, עליך לראות את שניהם יחד, את שני הניגודים. זה כמו מטוטלת של שעון. המטוטלת נעה ימינה, כל שנראה הוא שהמטוטלת זזה ימינה. אבל יש גם משהו החבוי מן העין. כשהמטוטלת נעה לכיוון ימין, היא צוברת תאוצה כדי לנוע שמאלה. זה לא בולט לעין כל כך, אבל בקרוב תראה. ברגע שהיא הגיעה לקיצה, המטוטלת מתחילה לנוע לכיוון הנגדי, היא נעה שמאלה. היא נעה שמאלה באותה המידה שבה היא נעה קודם ימינה. כשהיא נעה שמאלה, שוב אתה יכול לטעות. אתה תראה אותה נעה שמאלה, אבל כבר אז בתוכה היא צוברת אנרגיה כדי לנוע ימינה. כשאתה אוהב, אתה צובר אנרגיה לסנוע. כשאתה שונא, אתה צובר אנרגיה לאהוב. כשאתה חי, אתה צובר אנרגיה למות. כשאתה מת, אתה צובר אנרגיה להיוולד מחדש. אם אתה רואה רק את החיים, אתה תחמיץ, ראה את המוות חבוי בכל מקום בחיים. ואם תוכל לראות שהמוות חבוי בחיים, תוכל לראות גם את ההפך. שבמוות חבויים חיים. אז שני הכתבים נעלמים. כשאתה רואה אותם באחדותם בו זמנית, אז גם המיינד שלך נעלם. למה? מכיוון שהמיינד יכול להיות רק חלקי, הוא לעולם אינו יכול להיות שלם. אז הבנתם למה מתכוון סוסן? הבנתם למה מתכוון המשורר? אז אם באהבה עסקינן, אנחנו נשמע שיר אהבה שכתבתי והלחנתי. את ההפקה המוזיקלית עשה תומר בן ארי, הפיק ועיבד. בואי על גני, אחד השירים שאני יותר אוהבת, שלי. לא, אני אהבה על עצמי, אני אהבה אהבה. אני מתה על השיר שלי, אני מתה על השירים שלי, אין, אין, אין. שמתי את השיר. בואי אל גני, אבוא אל גנך, אשטוף את גופי בין האהבה בינייך יפתי, אני אכיר כל מבט, אשמור את סודי לאחת, כמו בתפילה. בואי אל גני, אבוא אל גנך, אשטוף את גופי בין האהבה בינך ובי, אני אכיר כל מבט, אשמור את סודי רק לך, כמו בתפילה. אה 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 אה
גני, אבוא אל גנך, אשיר את השיר אם שכחת ששרתי לך, וקולי אולי שוב ידבר אל לבך, יזכיר שאני, יזכיר שאני עוד שלך. שאהבתי ששרתי מזמן, וכל הרחם אשר עוטפת ליבי יזכיר לי אותך, יזכיר לי שאת עוד שלי שם. עכשיו אני רוצה להשמיע לכם עוד שיר שהפעם כתבה, לא אני כתבתי, כתבה אותו חברה שקוראים לה מירב האוסמן, ואני שרה ומבצעת אותו. השיר נקרא אור, אז אם באור עסקינן שנאה ואהבה, אז השיר הזה מלמד בדיוק איך ניתן לראות את האור בתוך כל החושך הגדול. אז השיר הזה אתם יכולים למצוא אותו ביוטיוב, ובואו נשמע אותו. סליחה, טעות בשיר. זה השיר. היום אני משמיעה שירים שלא שמעתי כבר הרבה זמן, לא נתתי להם אור עדיין. חושך, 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 חושך. עולה עולה האור, בחושך מתגלה, יש אור קטן זוהר בחשכה, אור גדול נושא עמו שמחה. אור עולה עולה האור, בחושך מתגלה, יש אור קטן באור אדיר, יש אור בלב שבחושך ובהיר. יחד נשיר אל האור שאלינו יחדור, יחד בחום נתעטף ובאור מלטף. יחד נשיר שירה לאור שאלינו יחדור,
אז אנחנו מגיעים ככה לסוף השידור, ואני ממש שמחתי להיות איתכם פה בתשדיר סולו. אני ואתם לבד בדייט לועט. אז תודה לכל מי שהיה, כל מי שהאזין, תודה רבה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, ועכשיו גלי חי בשידור חי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, ועכשיו גלי חי בשידור חי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון.